לאחר מכן הוא לפתוח את היין, נגמר הניסוח של מנה של השם. יום יום של הנקודה הקרובה, הקרובה ביותר. כל הסיום שלנו השיר. תחזור, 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 פה הקו שלנו. לא לחצות אותי, אמרתי לא לחצות אותי. אבל הנה, הבחור רוצה שאותה מים הדיזיה. בבקשה, קח משהו. אל תתחכה, לא לחצות אותי נקודה. הוא לא מתחכה, הוא משלם מיסים על המים האלה. בבקשה. אח שלי, אמרת לך לא, להיכנס, וזהו, לא לחצות אותי. עוד מילה אחת. אתה מופיע למה עכשיו בגלל תפקידים, אתה לא נשמע לעוד של שאלה. אני מסביר לך כבר שלוש פעמים, בסדר, אבל לא לחצות. לא לחצות את זה, וזהו, נקודה. רוצה מים, קח מים. רוצה מים, קח מים. אני לא צריך לסביר לך לוחי אחד. בסדר, שיפסיק לדבר, יפסיק לקטוע אותי, אני אצליח לדבר. צוחקים עלינו. צוחקים. עליכם גם. שהצבא עצמה, על גבי סלע גדול, במי שכמובן אנחנו לא רואים אותו. שזוהי אפל השתייה, ושם היה קודש הקודשים, שם היה מונח ארון הברית, למרות שהוא נגנז עוד בתוך ימי בית ראשון, אבל היה מונח עליו ארון עם שני לוחות הברית ועל גביו שני הקרובים, ובבית שני, כפי שאנחנו יודעים, אתה לא מבין שאני אומר לך שאתה מפריע כרגע? לא היה ארון, והכהן הגדול שהיה נכנס פעם בשנה ביום הכיפורים, אל תכנוי לך, תעשה משהו לך שאתה אומר נקודה. זהו. מה אני אעשה? אתה תשמע למה שאני אומר לך. זה הכל. קדימה, בוא נרד למטה. בוא נרד למטה, בבקשה, אילן. אתה הבטחת תשובה, אגב, בעלייה הראשונה, ולא נתת. בוא נרד למטה. גם כך אמרת, אני אחזיר לכם תשובה. לא מציע. במילה שלך לא קיימת. לא אמרת שעה בתאריך. אמרת, אני אחזיר. מצולם. איפה התשובה? איפה התשובה? אמרת לך באיזה שעה באיזה תאריך? בסדר. בוא נרד למטה. עושים ככה, נכון? שמה? אחיזת עיניים. זה התשובה שלך, אחיזת עיניים. בבקשה. זה מוקלט, זה מופיע לבלוג. קדם, בבקשה. וזה חמור מאוד מה שאתה עושה. תתן בבקשה פרטים, גם אני מבקש את הפרטים שלך, כן. בבקשה. משטרת ישראל. רגע, רגע. בבקשה, קדימה להתקדם. אסור לך לצלם, זה עבירה על החוק, אני יכול לעצור לך עכשיו. קדימה להתקדם. אבל לא שכחים שאתה עושה. כאילו זה בושה, כן, אתה נותן מילה ואתה אומר, לא אמרתי לך מתי, איזה שעה, בושה, בתור גבר, לא? כבוד, עניינים, אתה מכיר. אני מסביר לך בפעם השלישית, ואם תמשיך לקרוא את זה בצורה כזאת. תוציא באיזה זכות, מה, פגעתי בכבוד שלך? לא, העלבת עובד ציבור. העלבת עובד ציבור? כן. מילה אחת שאמרתי לך שהיא לא נכונה? שאומר בושה זה העלבת עובד ציבור. אתה יודע שאנחנו בכנסת מחוקקים חוק כדי להוריד את העבירה הזו מספר החוקים של המדינה? שתרד. בקרוב היא כבר לא תהיה... שתרד. שתרד, דבר. זה עדיין לא מוריד מהמילה שלך שנתת ולא קיימת. נתתי מילה, לא ככה שוטרים מתנהגים, נכון? למופה. באמת לא נכון, ככה שוטרים לא מתנהגים, אבל אתה כן. לא חומה בעצם, אלא ישורת מופים. אולי ניתן... היו מצפון, לכן הם פעמים אומרים מצפון, תיפתח הרעה, ואנחנו רוצים להפוך את זה לצפון, תיפתח הסופה, תודה בבקשה. חלוש. לא מוקד הכדורים בהר הבית. לכן ה... חבר'ה, לקדם בבקשה. טוב, בבקשה, עם הקבוצה. בסדר, אני אדבר איתך כשאני ארד, בסדר, כי עכשיו זה קצת בעייתי. תמשיך להתקדם. שלמה, אני אחזור לך כשאני ארד. כן, כן, יש מקום. בוא נתקדם חברים, בבקשה, אחרי השוטר כולם. למה פעם לא נותנים לנו... קדימה, אתה מפריע לנו לקבוצה. בחייך, אני איתך גמרתי את הסיפור, באמת. תמשיך להתקדם.